הדף הזה זה ילון של ארגון נשים מען זכויות אדם, זה ארגון שמאלני, אלה שרוצים להפסיק אלימות, שאומרים יעני אנחנו כובשים את פלסטינים, לא עושים טוב, צריך להפסיק את כל הפעולות הצבאיות. וזה רשימת חיילים שמסרבים לשרת. לשרת. אחרי זה שהם קיבלו המידע הזאת, מה אנחנו עושים, זה נדפק להם השכל. הם סירבו לשרת, הנה פה כולם. יש פה גולני, צנחנים, גבעתי, הכל. פועל שטוב, אין מגמניקים. מגמניקים זה פטריוטים הכי גדולים בארץ. יש תעודת זהות? שם, אביה. אנחנו מגבניקים, מתגברים באנשים שרוצים להפריע למדינה. ומי שינסה להתקרב, להפריע על החוק, שוברים אותו. מה זה שוברים אותו? מבחינת, נותנים לי לסבול. פרט המילה לסבול. מתחת לשמש, מתחת לגשם. העיקר שילמד לא להתעסק עם מגב. וזהו, זה מה שאני רציתי להגיד. נדע את כל העולם. שמגב ואת לחם זה... המגב. רק מגב. נגניס זה! סובב, סובב עוד השנייה. נגיד לה שאתה סובב רגע. נגניס זה! היי, וואקי, וואקי. סתם נשואל. אני לא נתתי. נראה. בואי נתה אני. איזה? למה? מה אתה רואה? פרג'יניה. שוב, שוב תלמי. שוב תלמי. ביזנס. יש? ביזנס. ביזנס? אולי, תשתר לי בסטלסה. מה? ליק, ליק, אלחשי, כיפה לך בווג'ה. תנייני את הולטה? נלו. וואץ? עוד יש עומרי? סבטה. תעלה מבג'אמע, בית לחם? תשתיר לי אישי ברו? וואלה אישי? לא. היום בדו סברות, יא אני מעלה. אישי? תסתהי, תתרגע על כמה. יש לציין שהבנות של בית לחם זה הבנות הכי יפות בארץ. הכי יפות בארץ. חוץ מהישראליות כמובן. אני קטנה. מה? קטנה. את רגילה כבר להגיד פה שאני קטנה. כן. נכון? שלא יבקשו יעני תעודת זהות? מה? שלא יגידו יעני ג'יב אוויה? אנא זריר? אנא זריר, אמא? סתיו, סבעתס? סבעתס. חדש, חדש. חדש, חדש. חדש, חדש. חדש, חדש. חדש, חדש. עד בת 19. בת 15. איזה כוס. ברד פיט, זה הירוקים כבר, כל זה ההוליווד, זה כל הגדולים. הנה ריצ'רד גיר, סטיבן סיגל, אתה רואה את זה? וזה האחרון אחר כך, אתה יודע מזה? לאונרדו דיקפרו היהודי. סטיבה שכולם. אין כמו היהודים, תדע לך. واحد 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 واحد
ارجع لورا ارجع لورا עוד דרך של הוואה מישהו לקח לו אוויה לבוא אחריו יאללה גם אתה אני צריך ללכת הביתה, איך זה? תן לי מהמחסום. איך לי? תן לי מהמחסום. אני באתי בו. תלך, תחכה שם, איפה מונית. עכשיו מחסום שלי צריך. איך שלי צריך? צריך ללכת הביתה, מה אתה צריך לעקם אותי? זה שם, אני לא רוצה לעקם אותך. רוצה שאני אעקם אותך, תביא את התעודת זהות. יאם, מילה מה? תביא את התעודת זהות. בסדר, הנה את התעודת זהות. כל יום אתם עושים לי ככה. מה, לשנות? הנה, בבקשה. מה? הלו, אני אסביר לך איזה טוב. אתה מכיר אותי, נכון? אני לא מכיר אותך. אתה מכיר אותי טוב. אני לא מכיר אותך. אני לא מכיר אותך. דן בא, אומר לך משהו, אז זה לא תוצק. אני לא מזהיר לך. אני מסתובב, מעודלה, אין לי דרך מפה, סגור. סגור בכל. אני לא הולך איתך בראש לבראש. למה ללכת איתך? הנה, בבקשה, ככה. תבדוק. אתה לא תעבור. אתה אומר לו לעבוד? בסדר, לא לעבוד. תעביד את התעודה ותעוף מפה. איך לעוף מפה? תעוף מפה, תגיד את התעודה. אין לי תעודה. אין לך תעודה? אין לי תעודה. בוא. עזוב את זה. אני לא עוזר. זה כלים שלי. תעזוב את זה פה. תשאיר את זה פה. תקשיב רגע, אני כל יום אני עובר מפה ואני צועק, אני לא צועק עליך, אני לא צועק עליך, אתה באת אליי בכוונה, לא, אתה באת אליי בכוונה, כל העומדים פתאום, כולם עומדים פתאום, אני לא צריך לתת, למה, ביקשתי ממך משהו, אני לא בכוונה, אני לא צריך לתת לך, אתה תודה, אני לא צועק, אל תצעק עליי! הנה אתה צועק, אני לא צועק, אני קורא שלי ככה, אין לי תודה, אין לי תודה, בבקשה. תעשה משהו בא לך. אתמול היה קצין נורמל. עולה פה! באתי לפה. אני אשב פה, בסדר.